בבא סאלי עליו השלום. הרי אפשר לתאר ולשער את הגודל של העוצמה, של הקדושה והטהרה ועבודת השם של האיש הזה. הוא בכלל לא התייחס לעולם הזה כאל משהו שהוא, שצריך להתייחס אליו. הרי כל כולו היה קדושה וטהרה. כל כולו היה עבודת השם. היה להעלות חיוך על פניו של עוד יהודי, להציל עוד יהודי מצער, ממחלה, עוד יולדת שמסתבכת. דווקא עכשיו, דווקא לפני רגע, שמעתי איזה סיפור שהבן שלי רב שמואל הראה לי. הנכד של רב סאלי מספר שפעם בבא סאלי, שבו מדהים, מבין. בבא סאלי היה יושב בבית, ובא איזה יהודי דופק בדלת. אומר הנכד, פתחנו את הדלת, ואני רואה ממולי איזה אדם, פנים שלו אדורות, רואים שהוא איש ירא שמיים, זה זקן ארוך. כן, אדוני, אני חייב את הרב, אומר לו, מבחילה, אין קבלת קהל. אומר לו, מה אין קבלת קהל? אני באתי מאמריקה, אני חייב את הרב. בבא סאלי שמע, אומר לו, הגיע יהודי ירא שמיים, תכניס אותו, סעודת ראש חודש. זה היה ראש חודש. בבא סאלי עשה סעודת ראש חודש, אמר, בוא שב לידי. ישב שם, מי שיודע, מי שמגיע לבבא סאלי, מלא לך את הכוס, כוס לשעות כזאת, כולה ערק עד למעלה. שתה. אתה לא רגיל אפילו לשתות כפית, הוא אומר לך, שתה את כל זה. עכשיו, בבא סאלי אומר לך לשתות, אתה שותה. שתה כל הכוס. דוד שלי, עליו השלום, נפטר לפני 3 חודשים, שהשיעור לאלו נשמתו יעקב בן יוחבד. הוא היה פעם אצלו, רבותיי, הוא נסע אליו בלילה, הוא לא ישן כל הלילה, הגיע אצלו, כוס ערק, כוס ערק, כוס... אומר לו, הרב, אני נוהג. אומר לו, תנהג, הכל בסדר, שתה. שעוד אומר לי, חזרתי הביתה יותר ערני בחיים שלי, לא הייתי כזה ערני. כלום, כאילו שותה מים, לא יאומן כי סופר. שתה, שתה, שתה. ההוא ראש השיבה אומר, בואי נה, מה זה, פורים? מה יהיה איתי? אני, שלא יופי הגולגולת, הוא לא רגיל לזה. אבל הוא לא מרגיש כלום. פתאום, רבותיי, הבן אדם מתחיל לבכות. בוכי, דמעות. אמר לו, בבא סאלי, מה קרה לך? אמר לו, הרב, אתה יודע למה באתי? אמר לו, מה? אמר לו, שהבת שלו, ברוך השם התחתנה, והיא בהיריון. ועכשיו הסתבכו העניינים, והרופאים לא יודעים מה לעשות. אמרו, או יצילו אותה, או יצילו את הילד, או שלא יצליחו להציל שניהם. קיצור, מצב קטסטרופלי. בבא סאלי שומע, מוריד את הראש, מתקשר לעולם הבא. 10 דקות, הראש שלו למטה. מרים את הראש, דופק על השולחן. מזל טוב, נולד לך תאומים, האמא ושני הילדים בריאים. ההוא, לא להאמין, לא להאמין. הוא שמע על בבא סאלי, אבל לא יודע עד כדי כך. מה תאומים? בכלל לא אמרו לה שיש להם תאומים, אמרו ילד אחד, אמרו סיבוכים, איך כבר ילדה ותאומים, וזה חודש שמיני בכלל. מזל טוב, עכשיו נולד לך תאומים, מזל טוב. ההוא יושב, כן, הרב, באמת, הוא לא כן. אחרי 5 דקות הוא בא לבבא סאלי, הרב, אני יכול ללכת פעמים לך? נך. איך שהוא יוצא, בבא סאלי אומר לנכד שלו, הוא לא הלך להתפלל ממך. הוא לא מאמין לי, הוא הלך להתקשר מהדואר הביתה, לראות אם באמת זה נכון מה שאמרתי. ההוא הולך, חוזר, הרב, נולד לי תאומים, נכדים, 2, וזה. אומר לו, הרב, טוב, לך תתפלל מנחה עוד מעט שקיעה. הוא הולך, לאן אתה הולך? הוא הולך לבדוק? בבא סאלי לא בודקים. הוא אמר, זה נגמר. שתבינו, רבותיי, זה דברים שקרו לא לפני 5,000 שנה, מספר לך סיפור. זה פה, כאן, עכשיו, איתנו. אני הייתי בלוויה של בבא סאלי.